ערב טוב. ערב טוב חברים יקרים, חברי דף המחאה הגדולה, או סתם אנשים שלא אוהבים את המחאה הגדולה, אבל באים לפה בשביל להתערב ולהפריע, והם חושבים לא יודע. תגידו, ערב טוב לכולם קודם כל. אז כל מי שרואה את זה, כל מי שמתחיל, אנחנו כמובן נשתף על כל מה שקורה בנדל"ן, מה חדש, ואני אשמח, כל שאלה שיש לכם, כמובן אתם מוזמנים לפנות לדף ולהגיד והערות וכל מה שיש לכם. כמובן, כדי להזמין אנשים לדף, עכשיו לראות את הלייב הזה, אתם מוזמנים כמובן להגיב, לעשות לייק, לשתף בכל קבוצות הנדל"ן, כדי שזה יתחיל להיות ויראלי. אבל בואו נדבר קצת על כל האנשים שמגיעים לדף ומתרללים אותו במחירי הדירות לא יכולים לרדת. תארו לכם שיש קבוצה של דיאטה. קבוצה של דיאטה, אנשים שרוצים לעשות דיאטה והם לא יודעים, הם צריכים משהו שתומך בהם, כי אנשים עושים דיאטות ומורידים, והם שמים שם מתכונים, ויש שם כל מיני דיאטניות שנותנות עצות, וכל הזמן מגיע למישהו, נכנס לשם ואומר, אף פעם לא תרדו, אף פעם לא יעזור לכם כלום, אתם שמנים, לא יעזור לכם כלום. זה תרלול, נכון? ברור שזה תרלול. אבל למה הם עושים את זה? למה אנשים נכנסים ועושים את זה? שתי סיבות. הסיבה הראשונה זה אנשים בעלי אינטרס, שבאמת הם מבינים שאם אנשים לא יקנו דירות, המחירים ירדו. אז הם מנסים להניע אנשים אחרים לקנות. הם קנו, או דירה להשקעה, או חבר'ה, הכי מדהימים הם זוכי מחיר למשתכן, שקנו דירה ב-30% יותר זול ממחיר השוק, כי הם זכו, אבל הם אומרים לכולם, כן, תקנו, הדירה שלי כבר עלתה 200,000 מה שקניתי. קנית בזול, תעזוב את האנשים, שחרר אותם. אם הם יזכו, הם גם יקנו. אנחנו אומרים שכל מי שמקבל זכייה במחיר למשתכן, יכול לעמוד בהוצאה, שיקנה. בסדר? בשמחה רבה. אבל הם באים, אלה האנשים, והאנשים האלה שקנו ומפחדים שזה ירד. זאת אומרת, קודם כל אם מישהו קנה, וצריך להחזיר החזר חודשי כל חודש, מה זה משנה לך אם הערך של הדירה ירד ב-20% או יעלה ב-20%? המשכנתא שלך לא תשתנה. ואם יום אחד שאתה קנית דירה בשביל לגור בה, תרצה גם לשפר דיור, עדיף לך שהמחירים ירדו דווקא, כי הפער שלך לדירה הבאה יותר קטן. זה הכי הגיוני בעולם, נכון? אז כן, אז אנשים מגיעים בשביל תרלל, כי הם באמת מבינים שאם לא יקנו המחירים יכולים לרדת, והחלק החצי השני, זה אנשים שצריכים לשכנע את עצמם שהם עשו עסקה טובה, אז הם לא יכולים להגיד מה, המחירים ירדו, אז הם באים ומתרללים המחירים וכו' וכו' וכו'. אני רק אזכיר שמחירי הדירות תמיד עולים ויורדים יחסית להכנסה. הכל זה הכנסה. כל מי שחושב שמחירי הדירות יכולים להכפיל את עצמם עכשיו, אחרי שהם כבר 160 משכורות חודשיות, שזה הכי גבוה בעולם, אחרי שמחירי הדירות בישראל הם כפולים מהעולם המערבי, אחרי שההוצאה המשפחתית על דיור היא הכפולה מהעולם המערבי, הוא חי בסרט, אוקיי? זה תמיד תלוי בהכנסה. אגב, העלינו גרף השבוע, זה גרף שהעלו אותו באיזשהו מחקר, שהעלו אותו במאקו ודיברו עליו בכנסת, מי שרוצה מוזמן לראות את זה השבוע. מחירי ההוצאה על דיור, על משכנתא או על שכירות בישראל, ההוצאה הממוצעת היא שליש מההוצאה המשפחתית. באירופה זה 16%, באירופה ובארצות הברית 16%. כאן ההוצאה של כל משפחה היא על משכנתא או שכירות כפולה מאשר באירופה ובארצות הברית. המצב הרבה יותר גרוע בישראל. א', יוקר המחיה בישראל הוא השני ב-OECD. זאת אומרת, אנחנו לא רק מוצאים הרבה כסף על דיור, אנחנו גם מוצאים המון כסף על אוכל ועל בגדים ועל תחבורה ו-you name it. זאת אומרת, לא רק שלאנשים מה-84% שנשאר לאירופאים, שם הם יכולים לעשות איתו הרבה, לנו עם גם מה שנשאר לנו, עוד עולה לנו יותר מה-84% שיש לאירופאים. אוקיי? אז המצב שלנו הרבה יותר גרוע מכל מדינה אחרת בעולם. ובסוף משפחה צריכה להוציא גם, איך אמרנו, על אוכל, ועל דיור, ועל שיעורי עזר, ועל חוגים, ועל תחבורה, ועל בריאות, ועל תקשורת, וארנונה, וחשמל. חבר'ה, אין מספיק כסף להכל. 33% זה הרבה מעבר להוצאה שמחקרים אומרים שמשפחה יכולה לחיות. מעל 28% מההוצאה על כל ההלוואות, ממשפחה נטו,
אם משפחה מוציאה מעל 28%, מחקרים הראו שהיא, או איכות החיים שלה נפגעת באופן מאוד מאוד קשה, כלומר היא מדרדרת לעוני, או שהם פשוט הופכים לחדלי פירעון, אחרי מספר שנים כמובן. אוקיי, אגב, מי שחושב שזה לא משפיע על האנשים, אז תדעו לכם שב-2020, העלינו את זה גם כן בדף, שחל גידול, אני קורא את זה, גידול עצום במספר הבקשות לחדלות פירעון. ב-2020 חל גידול של 38% לעומת 2019, וזה למרות, אגב, זה למרות שהממשלה עשתה פה רחבה כמותית בלתי נתפסת. באה הממשלה ואמרה, כל מי שיש לו בעיה להחזיר משכנתא שלא יחזיר. זאת אומרת, המצב של האנשים היה אמור להיות הרבה יותר טוב. כי האנשים שהיה להם הוצאה משכנתא במשך שנים, שהידרדרו, פתאום הם לא צריכים להחזיר את המשכנתא, לא בגלל שיש קורונה, גם אנשים שיוכלו לעבוד, יכלו פשוט להפסיק לשלם, אוקיי? אז הייתה עלייה של 38% ב-2020, וב-2021 הייתה עוד עלייה של 18% רק בחצי הראשון. זאת אומרת, המצב של 2021 הולך להיות יותר גרוע מאשר 2020. אז מישהו חושב שזה לא משפיע על השוק, כל מה שקורה, כל ההוצאה הגבוהה, הוא חי בסרט. אוקיי? סליחה. אז כמו שאמרנו, האנשים שנכנסים לדף, אני חוזר שוב לדבר הזה, חבר'ה, תרדו מהדף. קניתם, תהנו, המחירים גבוהים, תהנו, אתם חושבים שזה טוב, תהנו. בסדר? אני רוצה להגיד משהו אחד, שזה, איפה מתחיל הטרלול? כולם כאילו שמחים, יש המון אנשים ששמחים שמחירי הדירות עולים. למרות, נגיד יש מישהו שיש לו דירה אחת בבעלותו, יש לו 3 ילדים, הוא קנה דירה לפני 3 שנים, והוא קורא שמחירי הדירות עולים, והוא שמח, וואו, איזה כיף, קניתי דירה. עכשיו, לפי דעתי הוא אידיוט, למה? כי יש לו דירה אחת ויש לו 3 ילדים. אתם מבינים שאת הירושה שהוא חושב להשאיר לילדים שלו, הוא ישאיר ל3 ילדים דירה, שהילדים שלו לא יוכלו עם הירושה הזאת לעשות כלום. עכשיו, אם תוחלת החיים של היום, אנשים הולכים לעולמם בגיל 85, 90, זאת אומרת, מישהו שיש לו דירה, והוא שמח שמחירי הדירות עולים, הוא בעצם רוצה שהילדים שלו יסבלו. למה? כי את הירושה שלו ייתן להם שהם יהיו בני 60-65. מה יקרה מגיל 21 עד גיל 65? אין ירושה, יש לך בית. מה תעשה? תתחלק איתו ל3, אז אתה שמח שמחירים עולים? ושתרצה לשפר דיור, למה שהמחירים עולים, אז הפער לדירה הבאה עולה עוד יותר, אז אתה שמח. תתארו לכם, בואו נחשוב רגע על משהו תיאורטי, בואו נגיד שבישראל היה ביקוש מטורף להשכלה גבוהה. אגב, יש, אבל נגיד שהיו מפמפמים השכלה גבוהה, נגיד שעכשיו כל המכללות והאוניברסיטאות רוצים להעלות את מחירי הלימודים. יש להם תוכנית אסטרטגית להעלות את מחירי הדיור. הם משפילים לוביסטים בממשלה שיעלו את המחירים. הם מפעילים משרד ליחסי ציבור שיכתבו מחירי ההשכלה הגבוהה בעלייה. הוכפלו בשנה הקודמת. באוניברסיטת תל אביב זה כבר לא 10,000 שנה, זה 20,000. במכללה הזאת זה לא 20, זה 40,000. מה היה מרגיש אותו אקדמאי שיש לו השכלה גבוהה על הילדים שלו? הוא היה כועס, נכון? רגע, איך אני אתן לילדים שלי השכלה גבוהה? הוא היה מתרב, הוא היה עושה הכל כדי שזה לא יקרה, נכון? אז למה בדירות שדופקים את הילדים שלו הוא שמח? נקודה מאוד חשובה, בסדר? תחשבו על זה, תשוו את כל ההשלכות של עליית מחירי הדירות על הדורות הבאים, תחשבו שזה השכלה גבוהה. אין לזה אח ורע בעולם, לא למחירי הדירות ולא לטמטום של הישראלים שחושבים שזה טוב של מחירי הדירות. אגב, באופן אישי, אני חושב שמה שקורה עכשיו, יש מושג בכלכלה, יש עכשיו איזושהי עלייה במחירים בחצי שנה האחרונה, ויש איזה תרלול, עוד מעט אני אדבר על חלק מהתרלול, אבל היום, זאת אומרת, אני אדבר על זה עכשיו. ואחרי זה אני אגיד מה אני חושב על עליית המחירים. הכלכלן הראשי של האוצר פרסם היום שיש, קודם כל הכותרות, שיא חדש במחירי דירות, 12,500. קודם כל זה לא שיא, כבר היו שיאים יותר גדולים מזה, אבל זה שיא בחודש מאי. ואז הם אומרים 40% יותר מאשר שנה קודמת. ואז אנחנו חושבים, מה היה שנה קודמת? הייתה משכנתא, הייתה קורונה. אז כן, יש כותרות, הם כל הזמן לא מפסיקים לפמפם. אבל
אני חושב שאנחנו נעלה מחר פוסט בבוקר על הדבר הזה, על הנתונים של הכלכלן הראשי, עוד לא פורסמו באתר של הכלכלן הראשי, אני ניזון רק מאתרי הכלכלה כרגע, הנתונים לא מופיעים באתר של הכלכלן הראשי, וגם אני שאני מנוי על זה עדיין לא קיבלתי את הדוח המלא של הכלכלן, אבל כן קראתי שכותבים שאת השוק מתדלקים משקיעים וחברות שרכשו דירות להשכרה. חבר'ה, אני מדבר על זה כל הזמן, שהשוק חם, כי הקבלנים קונים דירות של עצמם, והם קונים את הדירות האלה במחירים שהם גבוהים ממחיר השוק, וככה הם משפיעים על הנתונים של הלמ"ס. הקבלנים הולכים, מקימים חברת ריט, החברה הזאת, ריט קונה דירות חדשות להשכרה, וככה הם מתדלקים את השוק ועובדים על כולם, אחד אחרי השני. חבר'ה, יש פה הנדסת שוק הגדולה בהיסטוריה שהייתה במדינת ישראל. קבלנים קונים את הדירות של עצמם, מעלים את המחיר הממוצע של הלמ"ס, ואומרים, אין דירות. אגב, ברור שמתי שהם קונים את הדירות של עצמם, מתי שהם גילו את הפטנט, שהם יכולים לקנות את הדירות של עצמם, הם לא בלחץ, הם לא מורידים מחיר. דירות עומדות שנתיים ריקות, אבל הם יודעים שעכשיו יבוא החברת ריט הזאת, שהוא סיכם, שהוא יקנה את שלי ואני אקנה את שלו, אז לא צריך להוריד מחיר, הם לא בלחץ. גם הממשלה נתנה להם 18 מיליארד, לשבת בצד, בשקט, אשראי, הם לא בלחץ למכור. ובינתיים מקימים חברות ריט, מוכרים אחד את השני, ואגב, המחדל הכי גדול זה שהם יכולים לקבל הטבות מס על הדירות האלה. זאת אומרת, לא אכפת להם למכור אותם ולא להשכיר אותם, כי הם מקבלים מאות אלפי שקלים הטבת מס על כל דירה כזאת שהם כאילו מוצאים להשכרה. אבל בסוף ההיצע הזה ממשיך להצטבר. כבר הגענו ל-130,000 דירות בבנייה פעילה, 180,000 דירות ריקות. חבר'ה, המספרים האלה ממשיכים להצטבר. מתישהו זה יתפוצץ, זה חייב להתפוצץ. אוקיי, אז אני אומר, על הדוח של הכלכלן הראשי אנחנו גם נדבר, מתי שנקבל את כל הנתונים, אבל בעיקרון, הקבלנים מהנדסים את השוק, וגורמים לזה שיראה כאילו שיש... אגב, אני לא אומר שאין התעוררות ואנשים מחפשים דירות, כי הם שמעו שהמחירים... מתי אנשים רצים לקנות? מתי אנשים מצטרפים לפירמידה? שהם רואים שכל החברים שלהם בתוך הפירמידה ורק הם לא עושים כסף, אז גם הם מצטרפים לפירמידה. וזה מה שקורה עכשיו. זה כל הכתבות בעיתונים, כל הרכישות של הקבלנים, שמראות שיש הרבה רכישות, וכל המשחקים האלה עם המחירות של הלמ"ס, שמחיר המשתכן בכלל לא בפנים, ושהקבלנים קונים מעבר למחיר השוק את הדירות של עצמם, זה גם משפיע על המחיר הממוצע של דירה, על המדד של הנדל"ן. חבר'ה, הנדסת שוק פר אקסלנס. אז ברור שאנשים שרואים בטלוויזיה שמחירי הדירות עולים, הם בפאניקה, הם רצים עוד יותר לקנות. וזה כן מוסיף הרבה אנשים חדשים, אבל אני אגיד לכם מה קורה. מה אני חושב, עכשיו אני אחזור לזה. חבר'ה, אגב, מי שיצטרף עכשיו, תעשו לייק, תשתפו, תגיבו, אנחנו רוצים שהדבר הזה יעשה הרבה רעש ויגיע לכמה שיותר אנשים. תודה לכם על זה. אני חושב, יש מושג בהשקעה שקוראים לו בולטראפ. כל בורסה שאי פעם נפלה, כל שוק נדל"ן שאי פעם נפל, ונפלו עשרות שווקי נדל"ן בעולם, המוכרים כמובן זה אירלנד, ומשבר הסאב-פריים בארצות הברית, אבל גם ספרד במשך שנים, יפן כבר ירידה של 70% במשך 22 שנה, ואיטליה, ויוון, you name it. התפוצצות של בועת נדל"ן היא תופעה מחזורית ידועה, בכל מקום שהייתה בועת נדל"ן היא תמיד התפוצצה. וכמובן שאנשים עכשיו יגידו, כן, אתם אומרים זה כבר 10 שנים, זה בסדר, אתם תמשיכו להגיד, זה לא 10 שנים, אגב, המחירים התחילו לעלות ב-2008, עכשיו אנחנו במחזור עלייה המחזור עלה עד 2017, בעצם אז הפסיקו לעלות המחירים, אפילו התחילו טיפה לרדת, ופתאום ב-2021 הייתה איזושהי עלייה, כי מהנדסים את השוק. הקבלנים קונים דירות של עצמם, עושים חברות ריט, משלמים יותר, הם הצליחו להנדס את העלייה בעוד איזה 5%, 7%, הצליחו להנדס את העלייה הזאת. אבל מה שאני אומר, שהמושג הזה, שיש אותו בכל בועה שמתפוצצת, בורסה או נדל"ן, קוראים לו בולטראפ. תמיד רואים עלייה, ואז יש איזו ירידה קטנה, כן? ואז עלייה, כאילו, אנשים אומרים, השוק בכל זאת יוצא, ואז מתחילה, ואז הקריסה. ואנחנו, מ-2017 בעצם הייתה ירידה די מתונה, כי השכר קצת עלה, והדירות לא היו לא זזו, וקצת ירדו אפילו. אז בעצם היה דשדוש מ-2017, ופתאום עכשיו יש עלייה, ואני חושב שזה הבולטראפ. אני חושב שזאת תופעה המחזורית
אם אני אתבדה, לא יודע, תגידו לי עוד שנתיים שהתבדיתי, אבל אני מאמין בדבר הזה, כי אני מאמין שלא יכול להיות שכל כך הרבה משקי בית משתעבדים ומשלמים כל כך הרבה 930,000 שקל משכנתא ממוצעת. זה מה שפורסם השבוע. 930,000 שקל משכנתא ממוצעת. עכשיו, זה 42.4 מהמשכנתאות הן משכנתאות בסיכון. מי נותן בכלל משכנתאות כאלה? איפה בנק ישראל? איפה... זה פשוט טרלול, אף אחד לא מדבר, אף אחד לא עושה כלום. זה פשוט לא ייתכן. אגב, התחילו לעשות עוד מעט, נדבר על זה. אבל רק לפני חצי שנה, בסוף 2020, כמות המשכנתאות בסיכון הייתה 36%. גם זה מספר מאוד מאוד גבוה. אוקיי, ומאז זה עלה בעוד 6% וממשיכים לתת משכנתאות. משהו מאוד מאוד גרוע קורה פה. וכל מי שלא מבין שיש עלייה בחדלי פירעון, נא ללכת לפוסט שלנו ב-22 לשביעי, ובהחלט יש עלייה חדה בחדלות הפירעון. למרות דחיית המשכנתאות וכל ההזרמה התקציבית של מדינת ישראל. אגב, 930,000 שקל, לעומת לפני 10 שנים, 570,000 שקל הייתה משכנתא ממוצעת. זאת אומרת, אתם מבינים שאנשים מחזירים משכנתאות פי 2 כמעט ממה שהיה רק לפני 10 שנים. אבל הפוליטיקאים, לא רק שהם לא אומרים שהם יורידו את המחירים, הם גם אומרים, לצערנו המחירים יעלו. אלקין, שר השיכון, מה הוא אומר? הוא כמובן אומר שיש בועה ושהמחירים גבוהים, אבל הם ימשיכו לעלות. והילד שקד התראיינה והמחירים ימשיכו לעלות. הם כאילו לא מסוגלים להגיד את הדבר הזה, למה? כי הם יודעים שהם יגידו את זה, זה ייצור לחץ לירידת מחירים, ואנשים יפסיקו לרוץ לשוק. זה חוסר האחריות של פוליטיקאים. זה לא שהם מאמינים את זה. חבר'ה, יש להם לוביסטים שיושבים להם פה, לוביסטים שמקבלים המון המון כסף כדי לשבת על הילד שקד, ולשבת על אלקין, ולשבת על ליברמן. הם יושבים אצלם בכנסת כל היום, מבלבלים להם את המוח, איך לגרום לזה שמחירי הדירות ימשיכו לעלות. אבל בסוף, יש משק בית, צריך כל חודש לשלם. ואיך יודעים שהמשקי בית לא יכולים לשלם את העלייה? בסחירות. הסחירות ב10 השנים האחרונות עלתה כמו שכר הדירה. למה עלתה כמו שכר הדירה? כי מי שקונה בסחירות, מי שגר בסחירות, הוא יודע כמה הוא יכול להרשות לעצמו. הוא יודע כמה כסף יש לו בצד. הוא לא יגיד, אני אעבור לדירה שהיא תגרום לי לתזרים שלילי של 1,000 שקל כל חודש. לא, לא. אם הוא יודע שהוא יכול להרשות לעצמו דירה ב3,000 שקל, זה לא משנה איזה חורבה זאת תהיה, זה לא משנה איפה זה יהיה, הוא לא ישלם יותר מ3,000 שקל. אם הוא יודע שהגבול העליון שלו זה 4.5, הוא לא ישלם יותר מ4.5. יכול להיות שהוא יפגע קצת באיכות החיים שלו, אבל הוא לא ישלם יותר מזה, כי הוא לא יכול. אבל מה קורה? מי שקונה דירה, הוא קונה חלום. הוא לא בעצם בודק באמת כמה הוא יכול לשלם. הם אומרים לעצמם, טוב, ניקח משכנתא ונראה איך נסתדר. ואם מקסימום לא נסתדר, מקסימום נמכור ברווח. הם חושבים שיש להם נכס. הם לא מבינים שאם המחירים יתחילו לרדת, הם יפסידו הרבה כסף, את כל ההון העצמי ששמו, ואולי חובות לשנים, ואולי חובות גם לילדים. אוקיי? אבל את הפצצה הטיל היום התוכנית של האוצר, ופה להיות רגועים, והתוכנית של האוצר היא שכל בעל דירה להשקעה ידווח על הכנסותיו מדמי שכירות. חובת דיווח קוראים לזה. אגב, זה משהו שאנחנו מדברים עליו הרבה מאוד זמן. אתם יודעים שאני עובד בשום מקום, ויש שם איזה 2 אנשים שלא התחסנו, ומתברר שכל איזה שבוע הם מקבלים איזה SMS, נע לבוא להתחסן, ומקבלים גם טלפון, ואתם יודעים איך המדינה רודפת אחריכם על כל פיפס שיש. כן? אם יש לכם אם אתם, החוב הכי קטן בשום מקום, רודפים אחריכם, ואתם מקבלים SMS'ים וכולי, והם יודעים הכל. על מה אף אחד לא יודע? מי מזכיר, בכמה מזכיר, כמה זמן מזכיר. שוק השכירות זה הפרצה הכי גדולה במדינת ישראל של הון שחור. אין דבר כזה. אף אחד לא רוצה לדעת. אתם יודעים, באירופה ובארצות הברית, כל חוזה שכירות מופקד בעירייה. אין, כאילו, עכשיו זה פתוח. אני הולך לגור בסחירות, אני רוצה לבדוק עכשיו בברלין, כמה שילמו על הבית הזה בשנה קודמת, אני יודע. ואני יודע מה מותר לעלות לבעל הבית, אם הוא שיפץ את הבית, מותר לו לעלות את זה באיזשהו אחוז מסוים, אם הוא לא שיפץ, אסור לו בכלל לעלות את זה. הכל פתוח, כולם יודעים, כל שוק הדיור פתוח, רק בישראל הניגמה.
לא יודעים, כן יודעים. פתאום איזה חברת נדל"ן מוציאה סקר שמחירי השכירות עולים, ואיתמר מיינמר רץ בערוץ 2 ואומר, מחירי השכירות מזנקים, כן? ואז אני מתלונן על איתמר מיינמר בנציג קבילות של התקשורת שמה, של ערוץ 2, ופתאום יש כתבה של איתמר מיינמר, שהם בדקו את השוק, ומתברר שמחירי השכירות דווקא יורדים. וואלה. כתבה שלמה של איתמר מיינמר, הלכו ובדקו כמה אנשים הם נכנסו לדף יד 2, והתחילו לבדוק, וגילו פתאום שם שיש מלא חצים אדומים של ירידת מחיר, ירידת מחיר. זה לא אנשים שהזכירו בפחות ממה שהם ביקשו, הרבה מגיבים על הכתבה, חשבו שזאת הכוונה, כולם התחילו להגיד, כן, תמיד שמזכירים מורידים מחיר. לא, זה אנשים שלא הצליחו להזכיר, והורידו מחיר כדי להזכיר. לדוגמה, בחיפה מצאו דירה שהייתה ירידה מ-2,400 ל-2,000 שקל, 400 שקל. חבר'ה, זה 20% מהערך של הדירה. ובבאר שבע בשכונה ד' מ-3,300 מישהו הוריד ל-2,850, כי הוא לא מצא סוחר, זה ירידה של 450. בחולון מישהו שרצה 4,400 הוריד ל-3,800, ב-600 שקל, אוקיי? אז אגב, שלא תחשבו שזה באיזשהו מקום, כן, רק בפריפריה יש עודפים. הם רשמו את הרשימה של הערים שבהם היו הירידות הכי גדולות. מקום ראשון קריית ביאליק, אחרי זה בת ים, זה אזור מרכז. יבנה, גם כן נחשב על אזור מבוקש. פתח תקווה, נחשב אחלה אזור מרכזי. קריית אונו, מי לא יודע שבקריית אונו המון זוגות צעירים רוצים לגור. רמת גן, אלה ששת המקומות הראשונים. זה לא איזה אפולה או דימונה, זה אשכרה במרכז, אנשים לא מצליחים למצוא סוחרים ומורידים מחירים, אוקיי? אז שלא יעבדו עליכם. כאשר איזה אינטרסנט רוצה לפרסם, רוצים להעלות בקיץ את המחירים, מראים לטלוויזיה, איתמר מיינמר, איזה סקר, שאף אחד לא יודע מי ערך אותו, מה התקפות המדעית שלו, אם בכלל היה סקר, אתם יודעים מה? זה עוד יותר גדול, אם בכלל היה סקר. נותנים לו משהו, הנה תראה, יש לנו נתונים, וואו, רץ בערוץ 2, פרסם, כן, מחירה זה. זה היה פשוט בושה לראות את הדבר הזה, אוקיי? אז כן, אני אומר שוב, מחירי השכירות בירידה, כנסו ליד 2, תראו שם עם התוסף הנפלא, אנס, כמה חצים אדומים כלפי מטה, מלא ירידות מחיר. אז דיברנו על התוכנית של האוצר, שתהיה חובת דיווח. עכשיו, למה זה כל כך חשוב? כי המון הון שחור במדינת ישראל הגיע לנדל"ן. המון, מה לעשות? יש אנשים שיש להם 3 או 4 דירות, בכל דירה הם מקבלים 2,000 שקל, 3,000 שקל, לא מדווחים למס הכנסה. כביכול, אתה צריך לדווח מס הכנסה מעל 5,070 שקל. אז כל דירה, הוא 3,000, זה 2,000, זה הם לא מדווחים. רק מה הם שכחו? זה מצטבר, זאת אומרת, מי שיש לו 4 דירות, 3,000, 2,000, 3,000, 2,000, הוא בעצם מכניס מס קרה שלו 10,000 דירות, וצריך לדווח על זה ולשלם מס. מס מלא, 10%, כן, בדיחה. עכשיו שתבינו, מישהו מקבל 10,000 שקל, צריך לשלם 1,000 שקל מס, כן, מהשקל הראשון, והם פשוט לא מדווחים. במחקרים של מס הכנסה, מתברר שכ-60% מהאנשים לא מדווחים למס הכנסה, להכנסה שלהם מסחירות. זה הון שחור. עכשיו, תראו לכם שיש מישהו, שיש לו כמה דירות, ופתאום יש חובת דיווח למס הכנסה. אופס. פתאום, עדיין, גם אם הוא לא צריך לשלם, הוא צריך לדווח. מספיק שהשם שלו יעלה במס הכנסה, כי הבעלים של הדירה הזאת, והדירה הזאת, והדירה הזאת, והדירה הזאת, הוא הולך להסתבך. הולכים, דרך אגב, לתקוף את זה דרך הסוחרים. אם מישהו לא ידווח, זאת תהיה עבירה חמורה מאוד, אוקיי? עם עיצומים וכו'. אבל ייתנו לסוחרים על הדיווח שלהם איזה 0.5 נקודת זכות. אנשים בשביל לקבל קצת שקלים ממס הכנסה, הם ילכו וידווחו שהם גרים בסחירות, והם דופקים את בעל הבית, אוקיי? הם לא דופקים את בעל הבית, הם מדווחים באמת על מה שקורה, אוקיי? אז אני חושב באופן אישי שהמון אנשים לא ירצו להתעסק עם מס הכנסה. חבר'ה, יש מדינה שלמה שבכלל לא יודעת מה זה מס הכנסה. הם עובדים בתור שכירים, משלמים כל חודש, הם אף פעם לא דיווחו למס הכנסה כלום. אגב, יש המון חרדים, המון מגזרים, אני לא רוצה להגיד, שהם לא משלמים מס הכנסה, לא מדווחים למס הכנסה, הם לא עובדים, לא קיימים. פתאום השמות שלהם התחילו לצוץ ברשויות המס.
הם לא ירצו להחזיק דירה להשכרה. תאמינו לי שתהיה עכשיו, אין ברירה אחרת. כאשר הדבר הזה, אם התוכנית הזאת מתממשת, המון אנשים ירצו למכור את הדירות שלהם. ולו רק כדי לא להתעסק עם מס הכנסה. יש לי כמה דברים, אז בואו נראה מה שאני אספיק להגיד. סקר רכישת דירה. כמה זמן הישראלים בודקים את הדירה שהם הולכים לראות אותה, שהם הולכים להשקיע בממוצע 1.65 מיליון. הישראלים רואים את הדירה הזאת עד שעתיים. עד שעתיים. שמישהי רוצה לקנות סמלה לאיזה אירוע, אם בבזית לפעמים יום שלם, או לפעמים יומיים, לפעמים 3. לא. בדירה הם הלכו, מצאו דירה, ראו אותה שעתיים, עד שעתיים, הרי זה גם יכול להיות חצי שעה, חותמים. עכשיו מישהו כתב, כן, מה יש כבר לעשות בדירה? מה יש לראות? מה זאת אומרת מה יש לעשות? אתה הולך לקנות דירה. מה, לא תשאל את השכנים? מה הם אומרים על האזור? אולי יש פה איזה שכן מטורלל בקומה שמינית שכל היום צועק כל ערב? או יש איזה שכן מטורלל שזורק את הזבל שלו בחדר מדרגות? או שיש איזה שכן אחר מטורלל שעושה חסימות עם האוטו שלו וחוסם מכוניות אחרות בחנייה? סתם, מדבר עם שכנים אפילו. 14% מהאנשים רק שקונים דירה בכלל מדברים עם שכנים. אוקיי? זה, עכשיו, עוד יותר חמור. טוב, זה כנראה, 14% ראו רק נכס אחד. זה כנראה, אני מאמין, זוכה מחיר למשתכן, שאין להם בכלל ברירה, אבל זה מוכיח כמה אנשים קונים את הדירה שזכו בה, במחיר למשתכן. זכית באיזה דירה, באיזשהו מקום, מתאימה לתקציב שלך, לא מתאימה, קנית. מתאים למקום שאתה רוצה לגור, לא מתאים, קנית. אז עוד פעם, מי שיש לו כסף והדירה מתאימה לו, שיקנה. מי שאין לו כסף והדירה לא מתאימה לו, אל תקנה. זה הצעה שלי לגבי מחיר למשתכן. אבל נתון עוד יותר חמור, זה ש37% מהאנשים שקנו נכסים, בדקו בין נכס אחד, בין שני נכסים ליד 4 נכסים. אוקיי? זאת אומרת, מישהו הולך להוציא 1.65 מיליון, בדקת 2 נכסים, בדקת את הדירה הזאת ואת הדירה הזאת וזהו, והחלטת לקנות, זה כל שקר השוק שלך. עכשיו, מה עוד אפשר לעשות בדירה? להביא חברה שתבדוק את הבית. אולי יש סתימות בביוב שאתה תצטרך להוציא 100,000 שקל אחרי שתקנה את הבית. אולי תביא גם שמאי משלך, תשלם לו 1,000 שקל שיבדוק את הבית ויעריך לך מהמחיר שמבקשים ממך. יש שמאי של הבנק, למה אתה סומך עליו? תביא שמאי משלך פרטי שיבדוק. למה לא? זאת אומרת, אפשר להביא חברה ולדבר עם שכנים ו1,001 דברים. אוקיי? מה התוכניות באזור, ללכת לעירייה, לבוא בכל מיני שעות של היום, לראות את הלחצים, אולי בבוקר, לוקח לך חצי שעה לצאת מהשכונה. באת בשעה 7 בבוקר, שאתה צריך לצאת לעבודה לראות מה קורה? אתה בא בערב, זה נראה לך שקט, נראה שיש חנייה, בוא תנסה לצאת בבוקר, אולי אתה חצי שעה לא מצליח לצאת. תבוא בלילה, תראה מה קורה. אולי למטה יש כל מיני חמולות של מעשני חשיש, יושבים למטה, עושים חינגות ועושים בלגן. זאת אומרת, תבוא בבוקר, תבוא בצהריים, תבוא בערב, תבוא בשבת, תבוא, אתה הולך לקנות דירה, אתה הולך להוציא מיליונים, אתה הולך להשתבד לכל החיים ושעתיים, זה מה שהספיק לך. חבר'ה, הישראלים נראה שהם העם הכי פרייר בעולם. מי קונה ככה? מי קונה ככה דירות? מה, באתם, ראיתם דירה, אתם מהר חושבים שמישהו יחטוף לכם אותה? מה אתם חושבים? מה זה באמת, מה זה לחמניה? מה זה פלאפל שאתם הולכים? שאם לא תקנו עכשיו, תזרקו אותו אחרי זה. אז כן, כנראה עד כמה יודעים שהישראלים פרייר, או עד כמה, בוא נגיד הפוך, עד כמה פעילים של הקבלני, של ענף הנדל"ן חושבים שכל הישראלים מטומטמים. פרסמנו כותרת השבוע שבו יעקב אטרקצ'י, הבעלים של האורה, מישהו היה כמובן מקורב לביבי ועשה המון מסעים ומתנים בכל הבחירות האחרונות בשביל ביבי, אז יעקב אטרקצ'י כותרת, הישראלים קונים יותר דירות כי הם לא נסעו עכשיו לחוץ לארץ. עכשיו, לנסוע לחוץ לארץ משפחה שלמה, כמה אלפי שקלים. יש משפחה שעושה שום שבוע בחוץ לארץ ב3,000 שקל, 4,000 שקל, 10,000 שקל, מי שמשתולל וכולי. ודירה עולה 1.65. אז לא יצאנו לחופשה שבוע, בוא נלך לקנות דירה. אולי נקנה 2 דירות כי חסכנו 10,000 שקל.
ואשכרה זה הופך לכותרת בעיתון, זה הדבר היותר גרוע. הוא גם מדבר שטויות, מתוך אינטרס, אבל שטויות ברמה מתוכללת. והעיתון גלוס מפרסם את הדברים האלה. כמה קומבינות צריך כדי שדבר כזה יהפוך לכותרת בעיתון? כמה מטורלל? כמה הם חושבים שכולם מטומטמים? או כמה הם באמת יודעים שכולם מטומטמים ומאמינים להם? אגב, זה לא התירוץ היחידי, כבר שמעתי את זה מאנשים אחרים. כן, הישראלים לא נסעו לחוץ לארץ, נשאר להם יותר כסף, אז הם רוצים לקנות דירות. כן? יש אנשים שמאמינים, אגב, יש אנשים שבאמת מאמינים לזה. כן, זה כנראה אותם אנשים שקנו דירה ובדקו אותה במשך שעתיים, או שלא הלכו לבדוק את הדירה בכלל. אני מקווה שהיה מעניין היום. חברים, תשתפו את הלייב הזה, תשתפו אותו, תעשו לייק, תגיבו, כדי שהדבר הזה יגיע לכמה שיותר אנשים, כדי שאנשים יפתחו את העיניים, כי אנחנו בבועת נדל"ן אימתנית. חבר'ה, עוד פעם אני חוזר על זה שוב פעם. אם יש לכם כסף, תעשו איתו מה שאתם רוצים. אם אתם על הקסקס, אל תעזו לקנות דירה בימים האלה. כאשר אתם הולכים לקנות דירה, הדבר הכי חשוב שאתם צריכים לעשות, זה לבדוק את יכולת ההחזר האמיתית שלכם. כמה כסף אתם יכולים להחזיר בחודש בלי לפגוע באיכות החיים שלכם. אתם לא רוצים להפסיק את החוגים לילדים, אתם לא צריכים או אסור לכם למנוע מילדים שיעורי עזר, כי קניתם דירה ואתם משלמים יותר מדי כסף. אל תוציאו יותר ממה שאתם יכולים. אם אתם גרים בסחירות, משלמים 3,500 ואתם לא חוסכים, סימן שאתם לא יכולים לקנות ב4,500, לשלם משכנתה 4,500. אתם פשוט לא יכולים. כי ב3,500 אתם לא מצליחים לחסוך. ו4,500 יהפוך ל5. אגב, לסיום, ליברמן אמר אתמול באיזשהו כנס נדל"ן, אם אני אראה את זה, מה שהוא אמר, הכותרת, אני לא רואה את זה, אני מתנצל, אבל הוא אמר, חברים, הריבית לא תהיה נמוכה לנצח. אל תשתעבדו לריביות, אל תיקחו הלוואות שבהם אתם תלויים יותר מדי בריבית, כי הריבית לא תישאר נמוכה לנצח, ואת זה יודעים כולם. בארצות הברית קצב האינפלציה כבר הוא 5% שנתי, אוקיי? וזה יגיע גם לפה. מה אתם חושבים? זה שמצליחים להסתיר בינתיים את האינפלציה, הלמ"ס, עם כל המשחקים שלו, עם הקומבינות שלו, זה לא ייקח הרבה זמן. הכל עולה, כל המחירים עולים, האינפלציה עולה, הריבית הולכת לעלות, היא חייבת לעלות. משמרים אותה, יכול להיות שיצליחו לשמר אותה עוד חצי שנה, יכול להיות שיצליחו לשמר אותה עוד שנה, אבל משכנתה אתם לוקחים ל-30 שנה. 30 שנה משכנתה, מה נראה לכם? אם הריביות יעלו פתאום ב1% או ב2%, תצטרכו לשלם עוד 1,000-1,500 שקל בחודש, מה תעשו? איך תחזירו את הכסף הזה? תמכרו, אבל בינתיים המחירים ירדו ב-20%, מה תעשו עכשיו? בסדר? צריך להיזהר, להיות מחושבים. אני רק אומר, קחו בחשבון תמיד את התרחיש הכי גרוע, לא את התרחיש הכי טוב. אל תאמרו נגד הריבית, כי הריבית תמיד מנצחת את כולם, היא עושה מה שהיא רוצה בסוף. אני מקווה שיהיה מעניין, שוב תשתפו ותזכרו שאנחנו לא קונים דירה במחיר בועה. ערב טוב.